לעליית נגד היחידה, מסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. נגד היחידה, תפוס מקום. מסדר יבוא לדום. מסדר, דום. המסדר יאשר שורותיו ללא רווחים. הימין, הימין, שוב. לחזית, שוב. מסדר יבוא לנוח, מות נוח. לעליית הקצינים, מסדר יבוא לדום. מסדר, דום. קצינים, קדימה, צעד. במקום, העמוד. מסדר, חוצה, פני. מסדר יבוא לנוח, מות נוח. הנפת דגל הלאום לראש התורן, המסדר יבוא לדום. מסדר, דום. קצינים, מזדה. מסדר יבוא לנוח, מות נוח. לכניסת מפקד חטיבת גולני, אלוף משנה יניב עשור, מלווה על ידי מפקד בסיס האימונים החטיבתי, סגן אלוף אבינועם מסטולוביץ' וברב פיקוד צפון, סגן אלוף הרב בנימין מחלוף. מסדר יבוא לדום. מסדר, דום. מסדר יבוא לנוח, מות נוח. מפקד החטיבה, טקס השבעה של מחזור אוגוסט 2013, ערוך ונכון לפקודתך. ברשותך, המשיך בטקס, המפקד. להדלקת לפיד הגבורה ולקריאת אזכור לזכר חללי חטיבת גולני מביא מפקד המחזור רב סרן אוקש ניתאי. מסדר יבוא לדום. מסדר, דום.
יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. Zdravja voli Noach, mot Noach. Zdravja voli dom. מסדר דום. להקראת פסוקים מספר ישוע פרק א' מפי רב הבח, סרן הרב אליעזר לנדמן. zdravja voli Noach, mot Noach. ויהי אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר והלבנון הזה, ועד הנהר הגדול נהר פרת, כל ארץ החיתים, ועד הים הגדול מבוא השמש, יהיה גבולכם. לא יתייצב איש לפניך, כל ימי חייך. כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. לא ארפך ולא אעזבך. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. רק חזק ואמץ מאוד, לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווה משה עבדי, אל תסור ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. מסדר יבוא לידו, מסדר דום. קטע קריאה גולני מפי מ"פ פלוגה ח' גדוד 51, סרן יעקב טפר, המסדר יבוא לנוח, מות נוח. ערב טוב, מפקד החטיבה, מפקד הבח, רב הפיקוד, מפקד המחזור, משפחות והורים יקרים ואחרונים, מחזור אוגוסט 2013. לפני כ-4,000 שנה, במקום בו אנו עומדים, צעד אברהם אבינו עם בנו יצחק לפי הציווי האלוקי ולהקריב את בנו לעולה. אמנם בסוף לא שלח ידו אל הנער, אך מאז אותה העקדה הוטמעה בקרב האומה הישראלית תכונת ההקרבה ומסירות הנפש למען עם ישראל, למען הטוב והמוסר האלוקי. ירושלים, בירתנו היחידה, מאז ומעולם הייתה פסגת השאיפות של העם היהודי, תל של תפילות ומקור געגועים למקום בו הוקמה לראשונה מלכות ישראל, בו שוררו לוויים, שרתו הכהנים, נבנה בית המקדש, נחרב, נבנה בשנית ושוב נחרב, בו לחמו במרד הגדול הלוחמים על החומה סביב לעיר, ובו לחמו הלוחמים של תש"ח ושל ששת הימים על החומה בלב העיר. ירושלים הייתה ותמיד תהיה שבועת העם היהודי. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. אתם, חיילי מחזור אוגוסט 2013, נשבעים היום, ובשבועתכם לצבא הגנה לישראל ולמדינת ישראל, אתם נקשרים בשבועה ארוכת דורות של לוחמים, גברים, נשים, זקנים וטף, שמסרו את נפשם, גופם, רוחם, על הארץ, על ירושלים. חטיבת גולני מגלמת בתוכה את ערכי ירושלים.
חטיבה של מסירות נפש והקרבה, של חספוס וחומה בצורה מבחוץ ולב חם ופועם בפנים. חטיבה שחוברה לה יחדיו מכל חלקי העם. חטיבה ששורשיה נעוצים עמוק באדמה ובמורשת העבר, ומשם היא יונקת את כוחותיה אל אתגרי העתיד וההווה. חיילים יקרים, היום אתם נכנסים למשפחת גולני, על כן יהיו נאמנים לשבועתכם, יהיו גאים בתג החטיבה על כתפכם, ובטוחני שתצליחו להתמודד עם כל קושי ואתגר, ותהוו מקור ביטחון ועוצמה למשפחתכם ולכל עם ישראל. תודה ובהצלחה. מסדר יבוא לידו. מסדר דום. דבר רב פיקוד צפון, סגן אלוף הרב בנימין מכלוף, מסדר יבוא לנוח, מוד נוח. מפקד חטיבת גולני, אלוף משנה יניב עשור, מפקד הב"ח, סגן אלוף אבינועם סטולוביץ', רבנים, משפחות יקרות, ואחרונים חביבים, לוחמיה החדשים של חטיבת גולני ופלסר חטיבה 7. שעליכם נאמר, על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. ניצבים היום אתם מול שריד בית מקדשנו ותפארתנו, מקום אשר כל עם ישראל נושא את עיניו אליו, ומכריזים היום, אומת ישראל, אנו לך חומה מול אויבינו. אנו לעמנו חוט השדרה אשר יזקוף את רום קומתנו. משב חדש, נפלא ורענן מוזרם ביום זה לעורק חטיבת גולני הנפלאה, אשר כל רגב באדמת ארצנו הקדושה ידע את מדרף כף רגלם של לוחמי המופלאים. וכל גבעה במולדתנו הופרחה בדמיהם ובזיעת אפם. והנה גם בעת הזאת ראינו את לוחמי חטיבת גולני בגבורתם ובהקרבתם למען ישיבתנו ואחיזתנו בארצנו הקדושה. וכל זאת תוך אחדות ושילוב בין בני העיר והכפר, בני קיבוצים ובני ישיבות, ותיקים עם עולים חדשים, אשר מקיימים בחטיבה את הפסוק ויחן ישראל נגד ההר. אומרים חכמים כאיש אחד בלב אחד. כשם שאמר הנביא מקוים בחטיבה, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. היום מקבלים אתם לידיכם האחת את ספר הספרים של עמנו, הלא הוא התנ"ך, שהוא מקור הנצח של עם ישראל. ספר המשלב בו ערכים ומוסר יחד עם תחבולות המלחמה. ומאידך בידיכם השנייה אוחזים אתם בנשק, אשר הנביא מצווה את בני יהודה ללמד את בני יהודה קשת. מחד שמירה על טוהר הנשק, ומאידך הפעלתו לעת פקודה בעוז ובגבורה, ככתוב, מגן עזרך ואשר חרב גאוותך ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותיהם עוד תדרוך. לכם חיילים יקרים וחדשים של החטיבה, היו כעמוד הענן ההולך לפני המחנה בצבא ההגנה לישראל. נמצאים אנו בימים שלאחר רצף של חגים, בהם הרגשנו התרוממות והתעלות רוחנית. יום הדין, יום הכיפורים, סוכות, שמחת התורה, וכעת פותחים אנחנו מחדש בקריאת